ברוכים הבאים לסרווייבל ומודים, פרק עונה שנייה, פרק ראשון, כן, פרק ראשון, של עונה שנייה. כן, סתום. אנחנו, כפי שאתם רואים, אנחנו עשינו אזורי ענק, סוג עולם אזורי ענק, בלה בלה בלה, אפשר... אז ככה, אנחנו נקרא סתם, נקרא לזה שלנו, לשרת שלנו. GAL. די. למה לא? הוא השתגע. פאפה, סתם. פאפה, אני סתם צוחק. פאפה תשתמפה, פיפי. טוב, אז מתחילים לשחק. כן, וכאן גל ועדן, אתם יודעים, רק תדעו כפר, יש? כבר התחלנו מכפר. איזה כיף. קול. איזה כיף. מגניב, עכשיו נמצא לנו מה שאנחנו רוצים. בואו נראה זה מה שקורה אם מתחילים בעולם שקוראים לזה פאפה. פאפה דווקא. כן, אם אתם שומעים את הרוח ברקע, זה של המוד. זה מוד. יש פה משהו? לא. רוצה שאולי נעיף את כל הכפר, אתה יודע איך. לא, למה שאני רוצה? מה? לא. אוקיי. אני רוצה המוד של הבוטים שלנו בעונה ראשונה, בפרק האחרון, זה... נכון, אבל עדיין... נכון, זה העונה הראשונה הייתה מאוד קצרה, נכון, אנחנו יודעים, אבל כן, מה לעשות? אנחנו רצינו פשוט להתחיל לעונה רצינו להתחיל בכלל סדרה חדשה, אבל בסוף לא היה אפשר. כן, לא היה אפשר בסוף. אנחנו לא נגיד את הסיבה, כי היא סיבה מאוד לא כדאי שתדעו. כי אני המנהל של הסדרה הזאת, טוב, בסדר, אמרתי לעדן שאי אפשר. הבנו, די. אני אוהב את זה. איפה תיבות לעזאזלית? אני לא בעד, זה לא כאן. תעשה קליקה של 2, אם יש לך תמוד לזה. מגניב! מוזר. זה מה שאמרת. כן, עשינו גם תיבת בונוס. אבל זה לא אמור לבוא אליך ככה. אתה אמור פשוט למצוא תיבה. הנה, זה בית טוב. עכשיו, תעוף מכאן, זה הבית שלי עכשיו. אולי תחליף איתו החלפות, תראה מה הוא רוצה להחליף. שווה. טוב שיהיה בסדר, יאללה, סליחה. אני אוהב להחליף. לא משנה, עוף מכאן. תעוף אותו. אם גורזת זה יותר מהר. הנה. רואה? תעוף, כן, יפה. עכשיו... תיתן לי מקסימום להיות כאן, לא נורא. יופי. או שתעשי פשוט דלת מברזל. צודק. וככה הם לא יכולים להיכנס. צודק. איזה חכם אני, כן, בסדר. תודה כולם. תודה. אז זה נשבר. היי, זוז, זה הבית שלי, זוז. אני נעול כאן. רגע, אני נעול כאן? לא. יש? נראה לי קצת השתגעת היום. אוקיי, טרסקין בייבי, איך שלא קוראים לזה. איך קוראים לזה? בייבי? לא יודע איך קוראים לזה, דומה לזה אבל. אוקיי, מה רציתי לעשות? נכון, את הצרוכית הזאתי. הצרוכית. לא, עזוב. נכנסו לך לבית במקרה. תראה להם את הצרוכית, זה מגניב. לא נכנסו לי לבית. זה לבתים אחרים. תאכלו. אוקיי, אז... בואי נעשה את הקטע של זה, של הצרוכיות. לא, די, גל. זה מגניב אבל. אני יודע. כאן. אוקיי, זהו, עכשיו בוא אז נראה להם את הקטע של הצרוכיות, זה מגניב, נו. בסדר, עכשיו. תודה. הנה הצרוכיות האלו, כאן. איפה? הנה. תסתכלו, אתם שמים פשוט... אוי, לא משנה. אתם שמים כאן... נשים על חצץ. הנה, נשים נגיד פה. תסתכלו. אתם רואים כאן מנהרה? הנה, תסתכלו. הנה, מנהרות. קשה גם יותר לשבור את זה מזכוכית. כי זה בעצם כאילו מאתר מנהרות. זה
זה לא קשור, אבל בסדר. ועשיתי הרגע בסדרה, פדיחה עולמית. כן, ככה נמצא גם כל מיני מנהרות. כן, אבל בטח יהיה שם לבה ואז נשיג זה. יש כאן הרבה יפה. מנהרות באזור הזה. יואו, זה מנהרה גדולה. יואו, כמה לבה יש בה. כן, פדיחה. ונראה שהשחקן שלך התחיל להיות קצת רעב. קצת כולה זה ירד מדרב אחד. אמרתי לך שזה קצת. נכון, אתם רואים, שומעים את הרוח ואת המים, איזה מגניב זה. זה יש כן, כאן גלים. זה עמוד, כן. ואני לא מבינה מה לפעמים יש לך כזה על המסך דברים כאלו. במבוק היה שם, איפה? מאחוריך. כמה? חלק זה, אם נצטרך להשתמש במודים, חלק לא, חלק לא. אבל מה שכל הקטע זה איזשהו מודים. שקד יוס, יפה. מה עושים עם זה בכלל? לא יודע. שקד דיוט, אתה יודע מה זה, זה מתאמנים עם הדיור שלהם. כן. למה שאני לא יודע? לא יודע, אולי אתה לא חכם. תרגיע. סתם. יש לך קפיצה של 2 בכלל? לא, אין לי. חבל. אני צריך קקטוסים, כן, תכף כדי ש- תבינו למה. מה, כאילו שאם יתקרבו לך לבית אז זה? איך תבוא? ידעת? איזה חכם אני לא מאמין. כן, אל תשמעי. מותק, אוהב אותך. אוהב את כולם. תרגיע! שני סוכר. מי רוצה סוכר? זה ימי מאוד. מצחיק מאוד. איפה הבית שלי? כן, פה. הבית שלי זה פה, כן. עכשיו רק נסמן אותו. אפשר לשים את זה? לא, צריך חול. אני אוהב מועדים. יופי. חול למודים. אני מתה מאוד את איך שזה נשמע, זה כאילו נשמע כאילו זה, קריפר לידך מתפוצץ. למה לא יכול לשים את זה? בגלל שזה בין שני אבנים. אוי, נכון. לא פעם אתה לא יכול. הנה פה. פה תוכל. יופי. זה לא להיפגע. אל תדאג. מה? אוי. כן, ידעתי שתשמע את זה, אתה שונא כמעט בכל דבר. אני שונא כמעט כל דבר. כן. אתה יודע את זה. מה אתה עושה? זה לא יעבוד לך. יואו. אני הורס כל דבר אני. כן, אתה מרסני. זהו, יש כאן את מרסני. הוא הורס דברים בלי שום סיבה. יופי. רק תזהר מהקוצים, הם מסוכנים. כן. למה? בלוקים מהסוג הזה. מה? בלוקים מהסוג הזה. כן. מעניין, אבל מה הקטע של הבלוקים האלו? זה היה לא להקט. אני לא אעקט. חמוד שלי. סתם. טוב, אז לא שים כפתור כאן. אחד זה מספיק. אתה יודע איך עושים חצי דלת? לא. זה משעמם. כן, תרגיע. בא לי סתם להכין. פעם אחת עשיתי סקין של זה. של זה. כן, אנחנו באמצע סדרה ואתה מדבר על סקינים. כן. גם אתה דיברת בסדרה שלנו. מתי של סקינים. נכון. אז נו. זה סקין חתיך. פעם אחת שמתי סקין של זומבי, אז הגעתי לכפר של כפורים, והם התחילו לברוח ממני.
לא הבנתי למה, אז פתאום אני קולט שזה זומבים אחרים רודפים אחריהם אמיתיים. הבנתי שבקושי ידעתי מה זה מיינקראפט. די, אתה לא יודעת מה זה מיינקראפט בהתחלה? כן, בהתחלה אפילו לא ידעתי מה זה רצח, חשבתי שזה סוג של יהלומים. זה נכון, כאילו בערך. פחות או יותר. אני צריך אוכל. נותנים לך לבית. לא. זוכרים את זה? לא משנה, אתם בכלל, לא משנה. זה מגן ממש מטורף, סוס לאללה. האמת זה אמור להיות מגן מדיימונד רק מתוצרת סין. סליחה, לא מתוצרת סין, מתוצרת הירובריין. מגנוב. תסתכלו מה זה. זה כמו דיימונד, תסתכלו. מה ככה? לא הוריד לי, לא הוריד. אני יודע. תמות. 3 מכות לכפרי. טוב, כפרי יש לו הרבה חיים באמת. כן, כמו זה. ותסתכלו מה יוצא, איך שזה יוצא תסתכלו מה קורה איך שזה יוצא מהזה. איך שיוצא הזה. מהלפידים. בגלל הרוח. תסתכלו מה קורה ללפידים. תסתכלו מה קורה ללפידים. סליחה, זה אבא שלי. אבא, אנחנו משדרים פרק! מצטערים על זה. אולי כדאי שתברח הביתה למה עכשיו מתחיל דרך שסט. אל תדאג, אני מוגנים ביותר. אני צריך את זה. ראיתם מה קורה ללפידים בגלל הרוח? כן. שהגיע במוד? ראיתי. פעם אחת חשבתי שזה טילים. שלא שמתי לב שהיה שם לפיד. אל תשים כל כך הרבה לפידים, אתה יודע מה אחר כך קורה. איי. וואו, זה לא מוריד לך. כן, זוז. אל תשים כל כך הרבה לפידים, למה אחרת... אני יודע מה קורה. כן, אבל הם לא יודעים. אם שמים הרבה לפידים באותו מקום, אז זה פורץ לך סקלטון. אולי פעם אחת פרץ לך סקלטון ולא הבנת איך הוא פרץ. לא פרץ. לא. אבא, אנחנו משדרים פרק. אבל מוכן, מה? סליחה על זה. תעצור את זה. אנחנו חייבים לסיים, אז... ביי. יאללה ביי.